המכינה הזאת סיפור הצלחה, כי היא משנה חיים. אנחנו רואות את החניכות, איך הן נכנסות למכינה ואיך הן יוצאות ממנה, יוצאות שונות, בטוחות, מאמינות בעצמן וביכולות שלהן, ומאמינות שבשבילן השמיים הם הגבול. זה קצת לעצור את כל המרתון הזה, לסיים בית ספר, להתגייס, לעשות טיול, זה קצת היה כמו הפסקה שאין אותה בשום מקום, אף אחד לא יגיד לך, שב שנה, תעשיר את עצמך, תלמד לעצמך דברים. המכינה הוציאה אותי מהמקום הנוח והמוכר שלי, חשפה אותי להמון תחומים, המון תחומים שלא הכרתי בעבר. אם לפני כן לא הייתי חושבת כזה בגדול, אז אחרי המכינה הרגשתי שאני יודעת לקרוא את המפה ולהבין מי אני ומה היכולות שלי. זה חשוב לעם ישראל, למדינת ישראל, בעיקר כי אנחנו מחזירות אחר כך לחברה הישראלית בוגרות, ביקורתיות יותר, שיפוטיות יותר, כאלה שמסתכלות על המציאות ורוצות לשנות אותה, ויש להם גם את הכלים ואת המיומנויות לעשות את השינוי. בכל מקום שהם יגיעו אליו, בצבא, במקומות העבודה, בפוליטיקה ובכלל בחברה. חניכה פוטנציאלית שמגיעה למכינה, זה חניכה שמבינה את הכוח שלה בבחירה, לקבל את העבר שלה, ועדיין להגיד שהיא רוצה לבחור אחרת. הבוגרות שלנו הן בנות שלא מפחדות לאתגר את עצמם, שהן מבינות את הכוח בחירה שלהן בכל מסלול שהן יבחרו, שהן מבינות שהן חשובות לחברה הישראלית, שיש להן כוח לעצב את החברה הישראלית, ושהן מביאות קול מאוד מאוד חשוב לחברה הישראלית. המכינה נגעה כמעט בכל דבר בחיים שלי. איזו משפחה אני רוצה, איזה בן זוג אני רוצה. מה שהיה במכינה היה משמעותי בשבילי, אז אני רוצה תפקיד משמעותי, אני רוצה תפקיד גדול. מרחב בטוח שאוהב ומקבל, אבל לא מפחד לדרוש. לא מלמדתי על כל כך המון יהדות, וממש למדנו דברים מאוד, את המעגל השנה, מעגל החיים, והמכינה גם עזרה לי לגבש את מי אני, כאילו מה אני. קיבלתי מה בעצם אני עושה, למה אני מתגייסת, מה המשמעות של השירות שלי. אם לא הייתי עוברת את כל הדברים האלה, אז אני לא חושבת שהייתי מתמודדת עם כל כך המון סיטואציות קשוחות כמו שאני מתמודדת איתם אחרי המכינה. בין אם זה הכלים שנתנו לנו ובין אם זה החישולים שהיו, כל המסעות שטח, כל האחריות שניתנה לנו. אין הזדמנויות כאלה היום בשום מקום, לא אחרי צבא, לא. ואם נותנים לך אותה, אז מדהים. עכשיו אני מרגישה שאני יכולה להחליט על עצמי, על החיים שלי. אני כבר בוגרת ועשיתי את הבחירה הזאת לבד.